أهلا بكم في قناة صوت. جنون أيضا بشكل كبير رغم توقف الحرب من الحوثيين. الجنون يصل لليمن بسبب مشاهد نشرت عن طريق الحوثيين. قالوا في تلك المشاهد إنها محاكاة لتدريبات 7 أكتوبر. באמת מדברים פה על אירוע יוצא דופן, והוא בעיקר מסתמך על מה שהחות'ים אומרים בעצמם. אנחנו רואים ממש עכשיו על המסך סרטון, שכשאני ראיתי אותו לראשונה, הוא מאוד הזכיר את הסרטונים של חמאס לפני 7 באוקטובר. שימי לב, זה קורה על אדמת תימן, האימון הזה, דימוי פשיטה של פילבוקס, ובצורה מאוד מאוד צינית עושים תרחיש של 7 באוקטובר, מכניעים את הלוחמים שלנו, חוטפים חלק מהם ועוד דברים איומים מגי, ולוקחים את האיום הזה כמו שאמרת ברצינות רבה, ומבינים שמבחינת החות'ים גם אופציה של פעולה יבשתית נגד ישראל אינה מופרכת. אני יכול להגיד לך שגורם ביטחוני בכיר ששוחחנו איתו בשבוע האחרון אומר, אנחנו רואים את הדברים הללו, אנחנו לא אדישים אליהם, נגמרו הימים שאנחנו חושבים שזה רק איום ואין יכולת, אפשר להגיע אלינו ואנחנו נערך לכך בהתאם, לא רק הגנתית. كيدين جدا أهل اليمن، كيدين أصل العرب. جنون يحدث داخل الكيان في الساعات الأخيرة. أيضا ما زال الجنون يتصاعد والهذيان نتيجة مشاهد الجيش السوري الذي هتف لغزة من القلوب. الإعلام العبري يتحدث أن ذلك المشهد خطير جدا. אוקיי, מה שהחבר'ה האלה צעקו זה עזה, עזה היא הסיסמה, ניצחון ואיתנות, יום וליל, אני בא אליך, אויב שלי, בא אליך כדי לעשות מולך את גופי כמו תחמושת ולעשות מדמך, הם מתכוונים אליך אגב הלל, כן. מדמך נערות, זה החברים שלנו מסוריה, אתמול היה הפרק שלך הראשון על סוריה, על מה שהיה שם, סדרות סוף, נכון. והיום אני מבין שיש לך פרק אפילו יותר חזק, תכף נגיע אליו, יותר דרמטי, תגיד לי, זה אנשים שרוצים לעשות איתנו שלום ככה מדברים? לא, ממש לא, אלה אויבינו, אויבינו המרים, שאף אחד לא יתבלבל מזה שלכאורה אנחנו לא רואים את הטרור לנגד עינינו בסוריה מדי יום. יש שם, אני מזכיר, על פי הערכות בישראל, חטיבת חמאס, חטיבת ג'יהאד איסלאמי, הרבה מאוד מיליציות שיעיות, חיזבאללה שנמצא שם, דאעש, וגם אל-ג'ולני, שהוא מחבל טרוריסט, אומנם בחליפה, אבל אף אחד לא שכח מה הוא עשה נגד מדינת ישראל. يجب أن نزيد من مناطق احتلالنا في سوريا. هكذا يتحدث إعلام نتنياهو الآن. והאירוע הזה הוא אירוע מורכב. אנחנו עכשיו צריכים להבין דבר אחד מאוד פשוט. מה שאתה עכשיו ראית פה, את הצהלות הזה, את הקריאות, תמיכה בעזה, זה תמיכה ב7 באוקטובר. בדיוק. אם אנחנו לא נהיה מספיק חזקים על הגבול, נכון. אם אותם 12 נקודות שאנחנו נמצאים בהם כרגע, לא יהפכו ל-24 ו-48 בעתיד, אנחנו נתמודד עם האנשים האלה בתוך שטח מדינת ישראל, חס ושלום. אנחנו חייבים להיות חזקים בכל גבול, וגם בפנים הארץ, כדי להבטיח את הביטחון שלנו. بالأمس تحدثنا لأول مرة بتظهر قوات نظامية من الحكومة السورية في مناطق دخلتها دوريات إسرائيلية ولم يحدث أي اشتباك. أنت شفت السيارات بس الأمن عدت والدورية الإسرائيلية تراجعت، لم يحدث أي اشتباك. واضح أن في أوامر مباشرة بعدم الاشتباك، ده جلي بشكل لا يمكن إنكاره. لكن المشهد ده أصاب الكيان بغضب كبير. لماذا لم تشتبك القوات السورية مع الجيش الإسرائيلي؟ قلت لحضرتك في أوامر مباشرة، في أوامر صادرة لقوات الأمن السورية بعدم الاشتباك مع الجيش الإسرائيلي. إسرائيل تحاول بكل ما أوتيت من قوة استفزاز سوريا وجرها للحرب التي سوريا غير مستعدة لها في ذلك الوقت. بيحاولوا يتعافوا بعد ما البلد دمرت وفعل بها الأفاعيل. ده حتى نفسية الناس ما لحقتش يتم ترميمها بعد مذابح ومقاتل
ومقتله يندى لها الجبين. إسرائيل مش عايزة تسيب سوريا تتعافى، لأن في سوريا ودول قريبة من سوريا قالوا لهم إن إسرائيل تريد الاشتباك معهم في الوقت الحالي بهدف الإعلان الحرب على سوريا وتدميرها، وأنهم ضربوا القصر الرئاسي في دمشق ومباني حكومية من غير حجة أصلا. فإسرائيل ما أعتقدش إن ده في إبداع يعني في اكتشاف المعلومة، بتحاول تجر سوريا لحرب غير مستعدة ليها سوريا على الإطلاق، ناهيك إن السوريين عارفين إن ما حدش هيقف معاه، وأنه كما بيعت غزة لا قدر الله ستباع سوريا. ده بكل بساطة، وده معلومات، وكنت أشرت لده بالأمس بلا أي يعني سفسطة. لا تنسوا دعم قناة صوت بالاشتراك والإعجاب والتعليق، ولا تنسوا تفعيل جرس التنبيهات